שלום, אנחנו בפרק של EHS מיינקראפט TVL. שלום לכולם, אנחנו ב-iPixel. שלום חברים, אז כן, מה נשמע לכולם? משום מה בזמן האחרון אני שאתה הייתה לא לעלות למעלה. אוקיי, אם זה ככה... אוקיי. סתם רציתי לראות... מה זה? רציתי לשחק, רק רציתי לראות מה זה. משום מה בזמן האחרון במות של לעלות הרבה אני מבינה של לעלות הרבה סרטונים וככה בא לי לעלות סרטונים גם יש לי אבל אני צריך לנהל את הזמן שלי יותר נכון, אז גם יש לי זמן לצלם לסדר את כל הקלטות ואני... מה אני רוצה לעשות? הייתי חושב אבל... אבל הלב שלו
Bon, Laura. Ouais, bon, moi, je suis étudiant, mais je suis proche, je suis en train de parler de clavier. Je suis en train de parler. C'était bon. Très bon, yeah. Again. Donc, moi, je suis dans le même mot, je suis là, la tire de nez, mais. Ayo, mais le tire. Je te sors de nez. Vraiment, c'est un réveil, je suis là, je suis là, je suis là, je Waouh. Oh,
Wow. מה קורה לי? טוב, אני חושב שפה נסיים את ה... כן, בואו, אני מצלם את זה נורא מאוחר בלילה. עכשיו הכלבה שלי, יש לי שתי כלבות, יש לי כלבה שהיא בוקסר גזעית, אז עכשיו היא באה, מתנשפת. פומה! פומה! כן, קוראים לה פומה, היא לא... חיים, תמיד נופל בזה. יאללה, זהו, עכשיו אני מפוקס, עושה משחק אחרון, ואני אנצח אותו. יופי. סליחה, אני מתקל שיר. אני פשוט כבר אפסיק להגיב על זה. הייתי כאילו שאלה
Moi, je vais à étudier. On va nous voir derrière l'école sur ton nom. Okay. Un numéro allow school. Là, il y a aucun livre. Il y a la mitre de Charon. Il y a une carte qui est l'autre là. רגע אני אנצח ככה יראה לכולם שלא צריך אף כי הוא לא יהיה מוכן אליי אתם פושים כאלה אני אראה אותו איך מסתדר בדיוק כמו שאני רוצה בדיוק Mission. Noble gamin. Aïe, aïe, aïe. Axe, le gamin. Axe. Wow. Go to the middle, middle. Je vois pas mon nez. טוב, אז מה שאני אעשה את ההגרלה רגע אז כן חברים, תודה רבה שצפיתם
אני אשתדל לעשות סרטונים יותר נרבים ויותר כיף, אז יאללה, ביי.